עננים. ענבים. ו? תפוח. תפוח, נכון. ו? היה. עגבניה. ידי עגבניה. של נוגה. של נוגה, כן. ו? צנונית. נכון, צנונית. ו? זיתים. כן. תוספו על הזיתים? מה, הם חמים? כן. ומה זה? אבוס. זה אבוקדו? לא. אז מה זה? אבוס. נכון. פור. ומה זה? אבוקדו. מה זה? אבוקדו. אבוקדו. ומה זה? פלפל.